הזמן הזה, ועם כמוש זה רוב מאוד סרטון חדש ומטורף. והיום אנחנו הולכים לשחק רגלס עם אופק. בואו נתחיל. הולך להימשך עוד הרבה זמן, כי זה קל קרישי כבר. לא, כן, חברים, שכחתי לשים טיימר. קודם שמתי טיימר של 15 שניות, אחרי זה לא שמתי לי טיימר בכלל. היה הרבה קאטים. נראה לי שנתחיל עם ה-1v1. אני יודע שאתה לא אוהב שאתה עושה נגדי 1v1 לסרטון. פליז לא דיימנשן. אוקיי, איך שבא לך, אתה עשית את זה לעצמך. אני שם דאבל פאמפ ופריז ריי. אתה מנסה לעשות לי נייף? אחי, אני דאבל פאמפ, לא כדאי לך. אני יודע, כי היה סאונד. אני לא! רגע, שמתי את הפעיל בטופ שלי. בואו לא הבאת שלי. אתה יודע מה אני חולק? לא! אתה ישרק ודעת לזה. זה לא פייר. נתון בגלל שהטראפה שלי. לא, מה? אחי, הספמת דאגר זה כל כך לא סקיל. אתה יודע מה? בשביל הצופים. מולוטוב. אני ניצחתי. מה? לאיפה זה נעלם? איפה? אני חונק. לא מחייף אני. לא! אחי דיימנשן באמת? אתה לא סקיל. או בייבי, מולוטוב, זה עוזי. שקט, אתה לא רוצה לשמוע מילה. אני אחנוק. אתה בטוח. ביי. לא. אחי, מה זה היה עליו הזה? לא! איפה אתה? אני יכול לחנוק פיזית, אני לא אתחיל את זה. אתה לא ווייץ'. זה אני יודע. כן. אתה מת. עוד על 7:30 ובדיוק על 7. אני עם RPG! כן! אני אומר לך, אני סתם רנדומלי כל ראונד. אני אוהב רנדומלי. זה משוגע. יצא לי קטנה כשאתה עם דאגרס. כל כך לא עוזר לי. אתה כל כך לא מפיל. אחי, אני בלאגים של החיים, הצופים רואים את זה. מה? אני לא צוחק, נראה לי שאני צריך להסתרת למשחק. די! צריך להרוג אותך. אני שונא דאגרס.
אחי, זה נו סקיל, נראה אותך בלי דאגיוס. אין בעיה. דאבל פעם! דאבל פעם! תודה נצחק. סוף סוף נותנים לי משהו טוב. מה זה היה? אחי, למה יש לי להגיד? די. הנה, בבקשה. אני יודע. חכה. חבר'ה, שקט. כן! אפילו יותר גרוע! אני סותם. זה לא קרה עכשיו! עוד משחק. תאשר. אתה רוצה איתי? כמה זמן עוד זה יימשך? אני לא צוחק שנראה לי שכבר יהיה 2090 לפני שנשיג את הטימייט השני בקצב הזה. ברו, פשוט תאשר 2-1, תהיה בן אדם נורמלי. תאתגר את עצמך. אחי, למה יש לי כל כך הרבה להגיד? די, אופק. תודה רבה, אופק. תודה רבה, הוא 37 כוכבים. הוא אישר! אני לא צוחק, ברו פשוט בוהה. הנה, זה מגיע לך. אופק, אתה יודע מה עושים, נכון? זה RPG? לא RPG. רנדומלי. סתם. כאן אני לא שם רנדומלי. אתה יודע מה עושים, אני שם את ה... אחי, פיסטול זה דווקא מטורף. הנדגן קוראים לזה במשחק הזה. אז למה זה לא עבד? ג'י. זה יש לו רבולבר. דאבל RPG. אני שם את הלואוז ההוא שלי. קיבלתי אותו RPG וקיבלתי אותו. אני פה לא עושה רנדומלי, אין לי כוח. ולמה ה-FPS שלי יותר קטן מהמוח שלי כמעט מהכתב שלנו? זה יותר דיוק. ולמה הפינג שלי יותר גבוה מכמות האנשים בעולם? לא, באמת? לא ראיתי. אני ראיתי. כל אפס אייג' אופק! אז הוא נכון, הוא על אפס אייג' גם אתה על אפס אייג' לא הייתי עושה את זה, במיוחד לא עכשיו. אז שלא תעז. אחי, אני לא אצלם את הסרטון הזה. אני תמיד לא אענה אותו לערוץ אם אתה מתכוון לזה. אני לא אוהבת את זה, אתה לא אוהב? אמרת קצת כן אוהב. אמרת את זה. טוב, למה אתה מת? הוא שם לי סנייפר על הפנים. אני לא אוהב סנייפר כבר, סתם אני מאוד אוהב. של גולד אני חוסך... יואו!
אתה לא יכול להגיד עכשיו משהו על זה, על ספרי. אחי, למה ברוני טק? או בייבי! זה קלין! וואו, למה הצייה שלי יותר קטן ממוח של ילד מהכיתה שלי? זה היה קליל. אחי, אתה רואה את הסנייפר שוטס האלה? כן, די צולל. או בייבי! מוק לחצי. אני עוד מעט משיג גולדן סנייפר. אני שם דאגר בשביל הפציצה, לא בשביל המכה עצמה. כולם עושים את זה לפולטן גם. אחי, זה היה הרצ'ו הכי לנטי פתאום הייתה לי. טוב, זה ואם יש עוד 3 דקות, אז נראה לי שנסיים כאן. ויאללה, ביי!